ציפור חורף מאת ריקי זקן. ציפור של חורף הגיעה לביתי, היא לא טעתה בדרך, היא הגיעה במיוחד בשבילי. היא באה עם שיר להזכיר שהעולם שמח, וכלום בחוץ לא בורח. השמש היקרה תפזר את הקרה, השביל יחכה לצעדיך, הפרח יחכה שתקרב אותו לקצה הפך, ואתה עוד תפיץ את הריח שלך. תצליח להתעורר, כי האור מסנבר, ואם עכשיו סוער, יגיע אחר כך רגע אחר. זו ציפור חורף, הגיעה אליי, מתוך הרפל, היא לא טעתה, זה אני שלא ראיתי אותה, אבל היא הגיעה צלולה, לא, היא לא התבלבלה, היא הגיעה אליי. נקשה במקורה על חלוני השקוף וביקשה להישאר בזמן שאני ביקשתי לעוף. היא באה עם שיר להזכיר שהעולם שמח וכלום בחוץ לא בורח. ואם גם אצלכם היום מעט קודר, הציצו בחלון, אולי ציפור החורף שלכם תגיע לבקר, והיא תשיר לכם שיר אחר. ציפור חורף באה בטובה לשיר שיר של אהבה.